כשיובל בא לעולם, היא הפכה אותו למקום טוב יותר, ואותנו לאנשים טובים יותר. היום, כשהיא חוגגת בת מצווה, רצינו לספר לכם על הילדה המדהימה שהיא, המצפן שלנו. ילדה שמעבירה אותנו בכל יום שיעור באהבה וחמלה. ילדה שלא מפסיקה להפתיע, לרגש ולהצחיק. יובל אוהבת את כל החיות בעולם ומנסה לעזור לכל חיה פצועה או עבודה. היא כל כך אוהבת חיות שהיא לא מרשה לנו להרוג אפילו ג'וקים ויתושים. כן, כן, ילדה מוזרה. מי את? הכל בסדר, תודו בום. יובל היא גם ילדה מלאה בניגודים. מצד אחד היא נראית ילדה שקטה ונחבאת אל הכלים, אבל מצד שני היא אוהבת להשתגע ולעשות שטויות. התחביב המועדף עליה הוא להתחבא לנו בבית ולהביל אותנו. ו1 באפריל הוא ללא ספק היום האהוב עליה בשנה. שלום לכולם, מתיחת 1 באפריל 2023. עכבר מספר 1, עכבר מספר 2. שלום. אפשר לשלוח אלינו מישהו בדחיפות? יש לנו 2 עכברים באמבטיה. דחוף, ממש דחוף. כן. היי, בקשר לעכברים? עכברים? כן. איפה? באמבטיה. מצד אחד, יובל היא אוהבת מסעדות טובות, מסאז'ים ובתי מלון, ומצד שני היא אוהבת להיזרק בטבע עם מדורה ושק שינה. מצד אחד היא מאוד אוהבת לקרוא ספרים וסקרנית לדעת עוד ועוד, אבל מצד שני היא ממש לא אוהבת ללכת לבית ספר. די, לא בא לי בית ספר. מצד אחד היא יודעת להעריך יין טוב או כוס קפה משובח, כמו מבקרת מסעדות, ומצד שני אין לה שום בעיה עם גומי, סופגניות ומיץ בקרטון. היא גם מופעה ברמה גבוהה, אפילו בגרסה טבעונית, ובגיל 16 היא רוצה לפתוח בית קפה טבעוני לחובבי חתולים וספרים. אתם יודעים מה יובל ממש, אבל ממש אוהבת? את החברות שלה כמובן. אבל הכי היא אוהבת אותנו, המשפחה שלה. האחות שלי היא ללא ספק האחות הכי טובה בעולם. יובלי, אני אוהבת אותך ואני שמחה שאת אחותי הגדולה. יובלי, תודה לך על מי שאת, על השיעור שאת מעבירה אותנו מהיום שנולדת ועד היום. בזכותך, אנחנו אנשים טובים יותר. גאים בך עד סוף העולם.